חוזרים? חוזרים. כל מה שאנחנו דיברנו זה שכשאנחנו באים להפעיל את ארבעת הכוחות, אנחנו צריכים לעבוד עם חרטה נכון, ואז מיפינו אשמה כמלכודת, ואמרנו איך אנחנו נזרים ולא נופלים למלכודת, אלא עובדים עם הכוח הזה נכון. אבל זה דגש נורא חשוב, לא להשתמע מזה שיש רגשות שאני לא רוצה שיופיעו בכלל, ואז יש איזו דחייה. האמת שזה מתחבר מאוד לסוטרת החץ, נכון? כי זה החץ השני. אם אני מזהה משהו שאני לא אוהבת, אז אני יכולה להוסיף עליו תדלוק. כי מה הסוטרה אמרה, שזה בדיוק מה שעשינו לפני הפסקה? מישהו שלא יודע אחרת, שלא שמע את הדרמה, אם יש לו רגש כואב, פיזי, אבל זה יכול להיות גם מנטלי. סלידה. סלידה מהכאב. הוא מצטער, מתייסר, מתייפח, חובט על חזר והופך מבולבל. אוקיי? למה זה קרה לי? אוי ואבוי, באיזה סבל. מי אוהב לסבול? ברגע שיש לנו תחושה לא נעימה, לרובנו האוטומט זה איך עודפים. איך מוצאים איזה? יש לנו סלידה. יש לנו אברסיה ממשהו שהוא לא נעים. ואז הסלידה מוסיפה חץ מנטלי שאני יורה בעצמי על מה שקרה. כי אני כל כך לא רוצה את זה, אבל זה לריב עם המציאות, כי זה קרה, כי יש תחושה לא נעימה. אבל אני לא מוכנה לקבל אותה, ואז הריב עם המציאות, אני יורה על עצמי חץ שני, חץ מנטלי. בעוד שמי שמכיר את הדרמה, מקבל את המציאות כמו שהיא, הוא לא רב איתה. הוא לא יורה בעצמו חץ מנטלי. אוקיי, זה מה שהבודה אמר. ובהקשר שלנו, בחלקים שפחות קראתי, הוא מסביר למה זה קורה. והוא אומר, אם נתחיל מהעיגול העליון, יש לנו תחושה לא נעימה. תחושה לא נעימה זה הדוקה בפאלי, שחלק מתרגמים אותה כסבל, אבל סבל זה מילה אי-נוחות. אי-נוחות, סבל זה מילה עם המון קונוטציות ומטענים, כל אחד לוקח את זה לכיוונו, אבל זה יכול להיות איזה דרמה, לא בהכרח מדובר על איזה דרמה, אבל מדובר על משהו שהוא לא נוח לי. איזושהי רמה של קושי בו התמודדות, משהו שלא הייתי מזמנת על עצמי אם היה תלוי בי, לא נעים ולא נוח, בטווח של רמות, אוקיי? ואז מישהו שלא יודע אחרת, חץ מנטלי. זאת אומרת, לא רוצה את זה. לא רוצה את זה, ולמה זה מגיע לי, וזה מציף אותי, וזה מאיים עליי, וזה מלחיץ אותי, ו... אני זוכרת שלפני 7 שנים, לפני שהתחלתי את הטיול הבודיסטי, היה לי חשד לגידול בתיירואיד. ועשיתי ביופסיה איומה, איומה, זה מזרק ענק, נכנסים, יוצאים, בלי הרדמה. שבוע הלכתי ככה, למקרה שמישהו שמכיר אותי לא שאל מה קרה, אני אוכל לספר לו. שבוע הלכתי מהדרמה שאני הצהרתי לעצמי, החץ המנטלי שלי היה כזה. אוקיי? הייתה לי חברה אחרת באותה סיטואציה, שאלתי אותה, איך הייתה לך ביופסיה? אמרה, ביופסיה. אצלי שבוע הרמתי את כל העולם על הרגליים, ביופסיה. ואז יש לנו התנגדות. נכון? מתי אנחנו יורים את החץ המנטלי? כשאנחנו מתנגדים, אנחנו לא רוצים. לא רוצים לחוות את החוסר נוחות, את הפחד, את הסבל הזה. וכשאנחנו מתנגדים, מה שבודה אומר, אנחנו מחפשים הנאות חושים כמפלט מהקושי. כי זה הערוץ שרובנו מכירים כמשהו שעושה אותנו שמחים. אז אני אוכל, אז אני אשתה, אז אני אשן, אז אני אבלה עם חברים, אז אני לא יודעת מה יש הנאות חושים, יש הרבה סוגים אני מניחה. שופינג. תקשיבו, רואים את זה בכל סדרה מטופשת בטלוויזיה. בחורה שחבר שלה עוזב אותה, מה עושה דבר ראשון? יושבת על הגלידה. נכון? מפמפמים את זה תרבותית אפילו. בחור שרב עם הבוס שלו בעבודה, אם גם יש הבדלים בסדרות, בחור שרב עם הבוס שלו בעבודה, לאן הולך? לשתות. נכון? מלמדים אותנו, ולאט לאט אנחנו כולנו שם, קורה משהו לא נעים, בואי בואי, ניקח אותך, נצא לבלות, נאכל גלידה, נלך לסרט, נשכח. החיפוש הזה, אחרי מפלט, מכניס אותי ל-state of mind כמו מין איזה זרם תת-קרקעי, שמחפש כל הזמן תחושה נוחה. אני לא חיה בשלום עם תחושות לא נוחות, אז יש לי כל הזמן
איזשהו זרם תת-קרקעי שמחפש רק את הנוחות. ואז, אם בא משהו לא נעים, הדרמה עוד הרבה יותר גדולה, כי זה בא על רקע שאני מחפשת רק נוחות כל הזמן, אז המעגל מזין את עצמו. וזאת הגדולה של הסוטרה הזאת. מה היא אומרת? בדיוק את מה שפופי אמרה, אחד לאחד. היא אמרה, לא עשינו חוזה רק עם, רק עם החלקים הנעימים. אנחנו אמורים להתמודד עם הכל. בגלל שאנחנו מחפשים רק את הנעים, ובדרך כלל הנעים שאנחנו מחפשים הוא לא נעים אמין. הנאות חושים זה לא אמין. שום הנאת חושים לא תספק לי אושר ורגיעה לאורך זמן. שום דבר שם לא אמין. בר חלוף. בר חלוף. ולפעמים, אתם יודעים, לא תמיד הגלידה עושה את האפקט שהיא אמורה לעשות. לפעמים אתה נשאר נורא סובל, גם כשאתה אוכל גלידה. ועם סכרת. ושני קילו. אבל בגלל שזה מה שאנחנו עושים כל הזמן, אז יש איזו נטייה שלי שכל הזמן אני חייבת ללכת רק לאזורים הנעימים, ואז כשבא משהו לא נעים, יש דרמה נורא גדולה, ואז אני יורה בעצמי חץ ואני לא רוצה לקבל את זה. וחלק ממה שאנחנו צריכים לעשות, גם בנושא של חרטה ואשמה וגם בכלל, זה להגיד, זה בסדר גם כשיש את החלקים הלא נעימים. כי משם אני יכולה לצמוח, ומשם אני יכולה לגדול, ומשם אני יכולה להרוויח כל כך הרבה. ומשם אני יכולה לתקן את דרכיי ולעשות הרבה יותר מעשים חיוביים בעתיד, שלפעמים כאב, כאבי גדילה, זה דבר נורא מועיל. ואז לומדים להפריד בין נעים לבין מועיל. ולפעמים המועיל אולי הוא לא נורא נעים, אבל הוא נורא טוב לי. זה כמו... סבל הוא סבל, זה לא מנטרל את התחושה של הסבל. אנחנו מבחינים בין כאב לבין סבל. למשל, אני יכולה להגיד, כשכואבת לי הרגל זה תמיד נורא והיום? לא, כי לפעמים בשיעור התעמלות שאני עושה מתיחות וזה נורא נורא כואב לי, אני לפעמים אפילו קצת מתענגת על הכאב הזה, כי אני מרגישה שאני מותחת את השריר הכי חזק שאני יכולה וכל פעם עוד קצת ואני כואב, לא נעים, אבל יש לי פרשנות נורא חיובית על זה. אז אנחנו מבחינים בין הכאב לבין הפרשנות. סבל זה פרשנות. אז יכול להיות אירוע לא נעים שאני שותה בוץ, יכול להיות כאב, יכול להיות שמישהו צועק עליי, יכול להיות אירוע שהוא פוטנציאל נפיץ, ואז יש את הגישה אליו, ועל זה זה מדבר, איך אני מתייחסת. ואז יכול לבוא סבל, כן או לא. איך מגדירים סבל? וואה, הלכנו רחוק, יש הגדר הרבה יותר בסיסי. ההגדרות הטיבטיות זה להיט, תקשיבו, זה להיט. סבל זה כל דבר שכשאנחנו נפגשים בו, אנחנו רוצים להיפרד ממנו. נכון, זה מזמין את זה. זה מזמין את זה. הרגשה נעימה זה כל פעם שכשאנחנו פוגשים אותה, אנחנו רוצים שיהיה לנו מזה עוד. הרגשה לא נעימה, סבל, זה כל פעם שאנחנו פוגשים את זה, אנחנו רוצים שזה ייפסק, שזה יתרחק מאיתנו, שזה לא יהיה יותר. נורא נורא בסיסי. נורא בסיסי. אוקיי? אם נסכים לקבל שהחיים כוללים הכל, לא רק נעים, אלא גם לא נעים, והלא נעים יכול להיות מאוד מועיל, ויש שם איזושהי קבלה, אז לא צריך את החץ המנטלי השני שאנחנו יורים בעצמנו. ואז למשל, אם אני רוצה, אני מיד איתך, אם אני רוצה להניח חרטה, ואני אומרת, זה לא נעים להתחרט. זה כואב, זה לא נעים, אני מכירה בהשלכות שליליות של משהו שעשיתי, אני יכולה לפחד מהתוצאות. אבל אם אני אומרת, אוקיי, אבל זאת הדרך, להתפתח, לעצב את זה, ואני מקבלת את זה, אז אין דרמה. זאת אומרת? כדי להתאמן בדברים מסוימים, זה הכל בהארדקור. החוויה מאוד פסיקית ששברתי את היד לפני 8 שבועות. וכל זה כואב. אבל הכאב הכי גדול שהיה, לא הכאב הפיזי, אלא הכאב של התשתות.
הפוך חמסה. זה מאוד מנחם, בסדר? אז שבר עצמו גם, וכמעט גם הכאב, אבל התודעה שאפשר להמשיך לחיות, שקונצות מסוימות, נחלשות, ויש להם אלטרנטיבה, או אצל עצמי או בסביבה, יש משהו מאוד מגדל בעניין הזה, למי שכל החיים שלו, לא נדם שמישהו יעשה בשביל משהו. כן. אז אני אומרת, אולי זה איזה טיוט נורא חשוב, להתכונן למשהו. נכון, נכון. גם שנטידבה מדבר מאוד חזק על העיקרון הזה, הוא אומר, תתרגלו בקטן, כל פעם, הוא אומר, כל פעם שיש משהו שמוציא אתכם מאיזון, זו הזדמנות מצוינת לתרגל שוויון נפש, וסובלנות, וקבלה, והתפתחות. קחו את כל הקטנים האלה, ככל שתבנו סיבולת יותר בקטנים, לאט לאט תוכלו לשאת אירועים יותר גדולים, כי מאוד קשה להתחיל מהדרמה. מה? קשה באימונים קל בקרב. ממש ככה. יהיה לנו נורא נורא קשה לשמור על שוויון נפש, על דרמה נורא גדולה מיד. אבל אם אנחנו מתאמנים בקטנים, וכל פעם זה כמו, זה כמו להתחיל בחדר כושר, אני מתחילה עם 2 קילו, אחר כך אני יכולה להגיע עד לא יודעת כמה. כמה? 2.5. אנחנו בונים את היכולת לאט לאט. וזה בדיוק זה, זה בדיוק זה. שזה אגב גם עניין של גישה. מדברים על הטישה, הטישה הוא זה שהביא את הבודיזם מהודו לטיבט. הוא עשה מסע מאוד ארוך, היה לו מאוד קשה להגיע, זה לא כמו היום שנוסעים צ'יק צ'אק. והוא היה תלמיד מאוד מאוד גדול, והייתה לו פמליה של הרבה אנשים שבאו איתו, ואומרים שהיה לו טבח, או אחד מהפמליה, מעצבן בצורה יוצאת דופן, אף אחד לא סבל אותו. וכולם באו להטיש, אמרו, מה אתה מביא אותו? הוא אומר, אני צריך לתרגל. אני צריך לתרגל. אנחנו צריכים סביבנו את אלה שהיינו שמים אותם בקטגוריה שלא רוצים לראות אותם יותר, כי מולם אנחנו יכולים לתרגל, ואם אני יכולה לשאת אותם, בשוויון נפש, אז אחר כך כשתבוא דרמה גדולה יותר, המיינד כבר יותר מתורגל. זה כמו שריר. בונים בקטן, לקראת הגדול. שנטידבה, אני לא זוכרת, לא זוכרת, לא זוכרת. אולי פרק 6. פרק 6 זה אחד הפרקים הכי מדהימים שיש, שמדבר על סבלנות. אז זהו, סבלנות בבודיזם זה לא patience באנגלית, זה לא אני אמתין בסבלנות, אלא איך אתה שומר על מיינד ניטרלי אל מול קשיים, שזה פרשנות נורא נורא ספציפית. והוא מדבר על זה שדרך התוודאות, דרך תרגול, הכל אפשרי. הכל. כל התורה הבודיסטית מבוססת על זה שכמה שתתרגל, מה שבהתחלה נורא קשה, הופך להיות קל יותר אחר כך. אז זה גם נכון, כי זה עוזר לנו כל אירוע שנופל עליי והוא קשה לי, למשל, אני עכשיו תלויה באחרים, זה מלמד אותי לקבל נדיבות. לראות נדיבות באחרים שמציעים עזרה, להיות פתוחה לקבל, לקבל את התלות שלי ואת החולשה שלי. אני יכולה לצמוח מזה בהמון מקומות, שאם אין לי תלות, אני פשוט לא נמצאת שם. אז לא הייתי מזמינה צרות, אבל אם הן קורות, זה בדיוק הקטע, כי אנשים חושבים שאם אני פותחת את הלב לזה, אז אני מזמינה את זה. אני לא מזמינה לשבור את היד, אבל היד נשברה. עכשיו, אני עושה חץ שני או לא עושה חץ שני? אז יש או חץ שני או לא, ויש כאלה שאומרים, כבר יאללה, בוא ניקח את זה צעד אחד קדימה, בוא נראה איזה נדיבות יש לכל מי שמציע לי עזרה. איזה לב פתוח, כמה עוזרים, כמה עושים, כמה נחמד לפעמים לקבל. גם היומנות שצריך לפתח. כן. כן. כן, בודה מתאר את זה כשלב נפרד, בודה, אני יודעת מי שאמר את זה, כי הוא אומר, קודם כל יש את החץ המנטלי שאתה אומר, אתה מצטער, אתה מתייפח, אתה מתייסר, אתה הופך מבולבל, זה החץ המנטלי, ואחר כך אתה גם מרגיש סלידה כלפי הכאב. זאת אומרת, שלב ראשון אתה מוצף רגשית, מה זה חץ מנטלי? אני מוצפת רגשית ממה שקרה. אני זוכרת שאימא שלי פעם נפלה, שברה כתף. פעם כל חופשה שלי בארץ, אימא שלי הייתה שוברת משהו. אפרופו להגיד לי, אל תלכי, שברה ברך, שברה כתף. שברה כתף,
ואני הייתי איתה כל החודש, ואני זוכרת משפט שאמרה, אבל למה זה מגיע לי? יש איזה קשר בין השניים. אתה גם מוצף רגשית, ואתה גם דוחה את זה. אתה גם מבוהל, וגם אתה לא רוצה. זה יכול ללכת ביחד, די טוב, כן. כן. הוורז'ן, כן. שלושת הרעלים הבסיסיים, יש לנו היאחזות, יש לנו כעס וכל המשפחה של כעס. אז לפעמים כעס מתורגם כשנאה, לפעמים כדחייה, כהוורז'ן. כעס, זה הכל רמות שונות, אבל זה אותו שורש, כל מה ש... ויש את הבורות, שהיא השורש של הכל, שאנחנו לא רואים את המציאות כמו שהיא, וזה נותן פתח לעלייה של כל, של כל הרגשות האחרים. כן. יש סוטרה אחרת, יש, כשעושים בגוגל סוטרת החץ, יש כמה שונים, כי לכל אחד יש איזה ניואנס אחר, אני חושבת שבתרגום, יש סוטרה אחרת שמדברת על זה שכשאתה נפגע בחץ, כי אנשים שואלים, תראו, זה נורא מעניין, אני זוכרת שגם אני מצאתי את עצמי תוהה על הדברים האלה. אמרנו שטבע התודעה הוא נקי, נכון? האפליקשן זה הרגשות האחרים, הם לא חלק מהתודעה. אז מאיפה הם הגיעו? אם זה לא חלק מהטבע של התודעה, אז מאיפה הגיעו פתאום? למה יש לי אותם? אם זה לא חלק אינטגרלי, למה הם שם? ואז אנשים באו לבודה ואמרו, מאיפה זה התחיל? מאיפה פתאום יצא לי כעס, בורות, שנאה, קינה? מאיפה? ובודה אמר, זה משול למישהו שירו בו חץ, ובמקום לטפל בכאב, אתה מתחיל, מי ירה? ואיזה סוג של כאב? אתה מתחיל לברר, הוא אומר, זה לא רלוונטי. זה משאיר את הסוג... אז יש נכון. נכון, בודה לא הלך לשם. נכון. נכון. בודה היה נורא קונקרטי. אתם רוצים לצאת מהסמסרה? אני אתן לכם כלים. שום דבר מעבר. זה לא אומר שהוא לא ידע, אבל הוא בחר באופן אקטיבי לא ללכת לכיוונים האלה. הוא השאיר אותנו עם שאלות שלא הכל תפור. או לפחות מעלה הרבה סימני שאלה. אין נקודת התחלה בבודיזם לשום דבר, זה נורא מעניין. מאיפה הגיעו האפליקשן, זה הרגשות האחרים, אם הם לא בטבע התודעה? אז בודה אמר, לא רלוונטי, יש לך לטפל בבעיה. אז זה משאיר אותה, נכון? אנחנו מעדיפים לחקור מאיפה החץ הגיע. הוא אומר, נפצעת, תטפל בבעיה, כי מזה זה כל הסבל שלנו מגיע. אחותי, אולי תחוסי על הגב שלי ותתקדמי אלינו. לא, אני על סוטרת החץ, על זה חץ של כאב, כל כאב בחיים, הוא פוגע, אבל לפעמים הוא פוגע פה, וזה החיצים, הוא פוגע. אבל החץ השני זה חץ שאני לוקחת פה ותוקעת פה. בדיוק. אני שמה על עצמי באופן אקטיבי. זאת אומרת, לחץ הראשון אין לי ברירה. אני שוברת את היד, לא אני בחרתי. קרה. עכשיו מה אני עושה עם זה? נורא קל להגיד, לא פשוט לעשות. לא פשוט לעשות, אבל בגלל זה אני חושבת הרבה פעמים שלימוד בודיסטי צריך להיות מאוד רחב ומעמיק. לא קונקרטי וקטן, כי כמה שלוקחים יותר ידע, כשבא הצורך ליישם זה או אחר, יש לנו יותר הבנה. אנחנו יכולים לשלוף את הכלים היותר מתאימים ולעבוד עם התודעה שלנו. אז זה בדיוק, זה איזשהו ידע מצטבר שמגיע. יש לכם כוח לעשות עוד מדיטציה אחרונה? בואו נעשה עוד 5 דקות אחרונות. כל המדיטציות שאנחנו עושים עכשיו זה טעימות, זה 5 דקות, זה רק טעימה. זה מראה לכם איך אפשר לקחת בתים של שנטידבה ומאוד להעמיק בהם. בסדר? זאת אומרת, מה שאנחנו עושים פה כטעימה, יכול לשלוח אחרי זה לחודשיים של מדיטציה על אותו נושא, כדי לחפור לעומק. מה שהייתי רוצה עכשיו, זה תנסו לקחת מקרה אחד, שהייתה לכם התנגדות לתחושה לא נעימה.
תבדקו איך התמודדתם, האם הלכתם להנאות חושים, האם חיפשתם איזושהי הסחה, איזו התנגדות עלתה בכם או איזו תחושה עלתה בכם, כשהיה לכם איזשהו אירוע שלא שמחתם בו. קטן כגדול, אני מעדיפה תמיד אירועים קטנים כי קל יותר להקל אותם, אל תיקחו איזה דרמה שפרקה לכם את החיים. בואו ניקח 5 דקות ונראה מה... אם יש לנו רק לנסות לאתר דפוסי פעולה ודפוסי מחשבה שעולים בי.
מצאתם? יש מה למצוא, אה? נראה לי שלהיום זה... אנחנו נמשיך מחר. יש למישהו איזו שאלה או משהו? לנזירים יש טקס שנקרא סוג'ונג, ששם יש חשיבות להצהיר את זה מול המורה. למישהו שהוא לא נזיר, אין שום חובה כזאת. אז אם את מוצאת שזה מועיל לך, אם יש איזשהו מורה, שאת יכולה לבוא אליו ולבקש את עצתו, והוא מכוון אותך, וזה מועיל לך, את יכולה, אבל אין שום חובה כזאת, אנחנו יכולים לעשות את התהליך הזה לבד מצוין. לא, כי הטקס הוא פומבי, אבל זה פותח אותם כנראה לאחר כך עבודה אישית. זה כאילו בגלל שזה חיי קהילה וזה מול המורה וזה טקס פומבי, אז... את ההקדשה ואת העיבוד ואת הסיכום, הכל נעשה מחר, כי אנחנו רק עושים איזו הפסקה קטנה, כי בדרך כלל מה שעושים, אתם זוכרים, שלושה דברים שקובעים עוצמה של פעולה, מוטיבציה, מודעות תוך כדי והקדשה בסוף. יומיים של עבודה על זה, הקדשה זה נורא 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 חשוב. אתם רוצים היום קצר או מחר אנחנו עושים הקדשה, הקדשה? מחר. שנסיים את הכל, גם מחר שנתידבה מדבר הרבה על הקדשה, אבל אתם יכולים כל אחד לעצמו. הרעיון של הקדשה הוא לקחת את כל החומר שיצרנו עכשיו, יש איזה חומר בתודעה. כל מה שעשינו, כל התובנות, כל העיצוב של התודעה, כל מה שקרה, כל הנכונות, המאמץ, הזמן, כל מה שעשינו זה סיבות. זה סיבות חיוביות, זה יכול להבשיל באופן כללי כאושר, אבל אני יכולה לתת לזה כיוון ספציפי. אני יכולה להגיד, הלוואי וזה יבשיל כסיבה לבודיצ'יטה, כסיבה להערה של כל הסנטיינט בינגס, לא חייב להיות אפילו שלי, אני כלולה בהם. זאת אומרת, אני יכולה לתת כיוון להבשלה של התוצאה, ואז זה לא מתבזבז לי בדרך. אוקיי? אז זה הרעיון של הקדשה, אנחנו נדבר על זה הרבה מחר. אז מחר יש לנו חלק שאנחנו נגמור את הנושא של ארבע הכוחות המנוגדים, נעמיק עוד טיפונת בחרתה, ואז עוברים לנושא אחר לגמרי של הקדשה. שזה חלק גם גדול מפרק 3. תודה רבה. תודה רבה. היה כיף גדול. ניפגש מחר.